הישרדות, בואו. לא מספיק לראות אותנו רק בבוזג לסוף. כל האח ילך לאיזה ריאליטי. מאמי, זה מטורף. חקרה ממבט ראשון, היא אמרה לי שאני יכול ללכת. או, קח אותי מאור. אני מתרגשת ברמות של קלה. זה לא חי, לגמרי. חישה. ברר שבמסיבות שיש כמה חולי קורונה מומתים, כולנו חולים. אתה יודע כמה אני אוהב אותך וכמה כאילו... אני חושב שאנחנו צריכים עכשיו בשלב הזה של הקריירה שאני נמצא, לנסות ולהפריד כוחות. ונצא לדרך חדשה.